בשבוע הבא בגולדסטריות. מר פייגנבוים, אני מזמין אתכם לדוקה כמו במאה ה-19. שופטת מחפשת אותנו מהשנייה הראשונה. חרפן. ככה, תגלי עליי! איזה הפקה העירית הרימה לנו. הבאתי את בל אגב. באתי באוטובוס. אבא שלי זה נקודת החולשה שלי לגמרי. אני לא אסלח לו. גולדסטריות, עונה חדשה, שני עד רביעי, 7:30 בהוט ריל.